תגידי מתי, כן? שוט. זהו עוף דורס בשם חיוויאי. הוא הגיע אלינו על ידי פקח של רשות הטבע, שהוא היה פצוע, רזה, תשוש, עם חשד לפגיעת ראש אפילו. אנחנו רואים אותו עכשיו אחרי חודשיים של טיפול והחלמה ושל אוכל ואימוני תעופה. הוא ישוחרר היום על ידי בן השירות שלנו שסיים היום, וזה היום האחרון שלו, והוא מקבל את זה כמתנה. לכן אנחנו עכשיו נשים אותו על הרצפה. אנחנו סופרים 1, 2, 3, ואליעד, העובד שירות, לשחרר אותו. 1, 2, 3. עוף גזל! קדימה, עוף! הוא עף.